טוב, אז בואו נדבר על אחד השלבים שהם גם הכי חשובים, וגם, בואו נודה בזה, הכי מלחיצים כשקונים דירה. בדק בית. כדי להבין לעומק מה זה אומר, אנחנו הולכים להשתמש בהצעת מחיר אמיתית לגמרי, ולפרק אותה לגורמים. נבין מה בדיוק בודקים, מה מקבלים בתמורה, וכן, גם כמה זה עולה. זה בעצם מבט אל מאחורי הקלעים של התהליך שיכול לחסוך המון, אבל המון כסף, וכאבי ראש בהמשך. תראו, זאת שאלה שכל רוכש דירה שואל את עצמו. אחרי הכל, זאת כנראה ההשקעה הכי גדולה שרובנו נעשה בחיים. והפחד הזה, שיש איזה ליקוי נסתר, איזו בעיית רטיבות או סדק שאף אחד לא ראה, והוא יתגלה פתאום ויעלה הון לתקן, הפחד הזה אמיתי לגמרי. ובדק בית זה בדיוק הכלי שבא להחליף את הפחד הזה בוודאות. אז הנה מפת הדרכים שלנו להיום. אנחנו נתחיל עם הבעיה, עם אותם סודות שהדירה אולי מחביאה, אחר כך נעבור לפתרון, מה בדיוק מחפשים בבדיקה הזאת, נבין על בסיס מה קובעים מה זה ליקוי, נראה איך נראה התוצר הסופי, כלומר הדוח, נדבר על המחירים, ובסוף ניתן כמה טיפים פרקטיים איך להגיע מוכנים לבדיקה. זה לא באמת משנה אם זו דיזה חדשה מהניילונים או דירת יד שנייה. בכל נכס יכולים להסתתר ליקויים. הבעיה המרכזית היא שיש פער עצום בין מה שהעין רואה לבין מה שבאמת קורה בתוך הקירות, מתחת לריצוף. המטרה של בדק הבית היא פשוטה. לגשר על הפער הזה ולנטרל את הסיכון הכלכלי עוד לפני שהעסקה נסגרת סופית. אז מה זה בכלל בדק בית באופן רשמי? חשוב להבין, זו ממש לא בדיקה חובבנית. מי שמבצע אותה זה מהנדס בניין או מהנדס אזרחי מוסמך, כלומר איש מקצוע. והנקודה הכי חשובה הוא בלתי תלוי. הוא לא בצד של המוכר, הוא לא בצד של הקונה, הוא בצד של האמת ההנדסית. המטרה היחידה שלו היא לתת תמונת מצב מדויקת ואובייקטיבית של הנכס. יופי. עכשיו בואו נצלול לפרקטיקה. מה בדיוק המהנדס הזה מחפש כשהוא מסתובב בדירה עם הפנס והמכשירים שלו? ובכן, הבדיקה היא סופר מקיפה, והיא נוגעת פשוט בכל רכיב בנכס, מהיסודות עד לפרטים הכי קטנים. קודם כל ולפני הכל, השלד, היסודות. הבודק מחפש סדקים, אבל לא סתם סדקים קטנים בצבע. הוא מחפש סדקים שנקלעים קונסטרוקטיביים, כאלה שיכולים להצביע על בעיה עמוקה יותר בשלד של הבניין. זה החלק הכי קריטי, כי הוא נוגע לבטיחות ולעמידות של הנכס לאורך שנים. וכאן זה מתחיל להיות ממש מעניין. כי המהנדס לא רק מסתכל על השקעים או פותח את הברז, הוא בודק את כל התשתיות לעומק. באינסטלציה למשל, לפעמים משתמשים במצלמות עם סיב אופטי שמוכנסות לתוך הצנרת. זה כמו לעשות צילום פנימי כדי לגלות נזילות או סתימות שאין שום דרך אחרת לראות. אחרי שבדקנו את מה שמסתתר בקירות, עוברים למה שרואים בעיניים. כלומר, כל הפינישים. האם הריצוף ישר? האם העריכים בחדר האמבטיה מודבקים כמו שצריך? האם החלונות אוטמים לרעש ולגשם? אפילו ארונות המטבח והמעקות במרפסת נבדקים. וזה לא נגמר בדלת הכניסה. הבדיקה כוללת גם את כל מה שמסביב. בודקים את האיתום בגג ובמרפסות, שזה קריטי למניעת רטיבות. בודקים את החנייה, את המחסן וכמובן את הממד, מוודאים שהוא עומד בכל התקנים של פיקוד העורף. זה באמת מבט של 360 מעלות על כל מה שקונים. אוקיי, אז איך המהנדס יודע אם סדק מסוים הוא ליקוי או סתם משהו אסתטי? זה לא שהוא ממציא. יש אמות מידה מאוד ברורות ורשמיות, סטנדרטים שקובעים מה תקין ומה לא. בואו נראה מהם. הנקודה החשובה פה היא שהבדיקה היא בעצם השוואה. יש פה היררכיה של מסמכים. הבסיס זה התקנים הישראליים ותקנות הבנייה. אבל לא פחות חשוב, המהנדס לוקח את חוזה המחר והמפרט הטכני, כלומר את מה שהקבלן התחייב לתת, ומשווה את זה למצב בשטח. כל פער בין מה שכתוב על הנייר למה שקיים במציאות, זה מוגדר כליקוי. בסדר, אז הבדיקה הסתיימה. מה מקבלים בסוף? את התוצר הכי חשוב בתהליך הזה. דוח ליקויים מפורט. וזה לא סתם דף סיכום, זה מסמך עם משקל אדיר. הוא בעצם כלי המיקוח הכי חזק שיש לרוכשים. והמשפט הזה הוא ממחיש את כל הכוח של הדוח. הוא לא כתוב כמו רשימת מכולת, הוא בנוי מראש כדי להיות קביל בבית משפט. זו חוות דעת של מומחה לכל דבר ועניין. ברוב המקרים לא צריך להגיע לבית משפט, אבל העובדה שהדוח הזה יכול לשמש שם, הופכת אותו לכלי לחץ אדיר על הקבלן או המוכר. וכל הכוח הזה מגיע מהר. בדרך כלל, תוך 72 שעות, 3 ימים, מסיום הבדיקה בשטח, הדוח המלא והמפורט כבר נמצא במייל. זה מאפשר להמשיך בתהליך הרכישה בלי עיכובים מיותרים, אבל הפעם עם כל הקלפים ביד. בואו נפרק רגע מה הופך את הדוח הזה ליעיל כל כך. הוא לא רק אומר, יש רטיבות בתקרה. הוא מראה תמונה ברורה של הרטיבות. הוא מצטט את סעיף התקן המדויק שהופר. כל ליקוי מתועד באופן שלא משאיר שום מקום לוויכוח. ואם רוצים, אפשר להוסיף הערכת עלויות לתיקון, מה שהופך את המשא ומתן להרבה יותר קונקרטי. אוקיי, הגענו לשאלת השאלות. כמה עולה כל הסיפור הזה?
חשוב להסתכל על זה לא כהוצאה, אלא כהשקעה. בואו נראה מה בדיוק מקבלים תמורת הכסף. אז כמו שאפשר לראות, המחיר תלוי בגודל הנכס, מהגיוני בסך הכל. אבל יש פה משהו ממש מעניין, המחיר לקבוצות. אם מצליחים לארגן 4 דיירים או יותר באותו פרויקט שעושים בדיקה ביחד, המחיר לכל אחד יורד משמעותית. זה טיפ מעולה שיכול לחסוך לא מעט. ופה יש נקודה סופר חשובה. התשלום הוא לא רק על הדוח. הרבה חברות מבינות שהתהליך לא נגמר עם קבלת הדוח, ולכן הן מציעות חבילה שלמה של שירותים נלווים שנותנים תמיכה וליווי גם אחר כך. תראו לדוגמה את השירותים האלה שבהצעה שבדקנו כלולים במחיר. שליחת מכתב התראה רשמי לקבלן, שזה משהו שהעורך דין לוקח עליו כסף. ליווי טלפוני מקצועי בלי הגבלה לשאלות. ואפילו, לקבוצות, בדיקה חוזרת בחינם כדי לוודא שהקבלן באמת תיקן את הליקויים. זה ערך מוסף אדיר. יופי, אז הוחלט להזמין בדק בית. מה עכשיו? כדי שהבדיקה תהיה הכי טובה והכי מדויקת שאפשר, יש כמה דברים פשוטים שכדאי להכין מראש. זאת בעצם רשימת המכולת לבדיקה. ככל שהמהנדס מקבל יותר מידע מראש, את תוכניות הדירה, את המפרט שהקבלן יתחייב אליו, ככה הבדיקה שלו תהיה חדה ומדויקת יותר. זה מאפשר לו להגיע מוכן ולדעת בדיוק איפה לחפש את הפערים בין ההבטחה למציאות. ובסופו של דבר הכל מתנקז לפה. בדק בית הוא לא מותרות, הוא כלי חיוני כדי להגן על ההשקעה הכי גדולה שרובנו עושים. הוא נותן שקט נפשי, הוא נותן כוח מכוח, וברוב המקרים הוא חוסך הרבה יותר כסף ממה שהוא עולה. אז השאלה היא לא אם אפשר להרשות לעצמנו בדק בית, אלא האם אפשר להרשות לעצמנו את הסיכון שבלוותר עליו.